היום אני אלמד אתכם כיצד להשתמש במפות גוגל כדי לבנות לעצמכם מסלול כשאתם מתכננים טיול בארץ או בחו"ל שתדעו מה מרחק ובאילו כבישים לנסוע ותוכלו גם לשנות אחרי שכבר שמרתם את המסלול אם יחולו שינויים על הדרך ויבוא לכם לעשות משהו אחר אז אנחנו מחפשים את מפות גוגל ומעלים אותם. כאן מופיע הסימן מסלול ואנחנו בונים לנו את המסלול נבחר נקודת מוצא שהיא חיפה נניח כשאנחנו בוחרים נקודת מוצא אנחנו מקבלים מספר אפשרויות אני אקח את חיפה עצמה ואנחנו נוסעים לטייל ובא לנו לעצור בבאר שבע ואנחנו כבר מקבלים את המסלול לבאר שבע יש לנו אפשרויות שאני אראה לכם יותר מאוחר לבחור כבישים, כבישי אגרה או כבישים ללא אגרה וכולי. אנחנו בשביל העניין נמשיך למצפה רמון. מצפה רמון. אוקיי, ויש לנו כבר גם את ההמשך. מכאן נמשיך לטייל לאילת כדי להתחמם קצת בחורף. שהינו, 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 ובא לנו גם לחזור. אנחנו מחליטים לחזור. בכביש אחר, בכביש 90, ואנחנו ניסע לעין בוקק לטבול בים המלח. הוספנו את היעד הזה, ומשם לקראת החזרה אנחנו עולים לטבריה, ועוצרים גם שם לטבול, מסע מים לים, וחוזרים לחיפה, לנקודת המוצא או מה שאתם רוצים. למעלה יש לנו אפשרויות לבחור אה, רכב פרטי או תחבורה ציבורית. כרגע התחבורה הציבורית אה, לא עובדת לאורך המסלול מבחינת המפות גוגל, היא רק אה, בונה אה, דרך או בונה אפשרויות מהמקור ליעד הסופי ולכן אצלם זה לא עובד כרגע אני מקווה שימשיכו שבהמשך יתקנו את זה יש לנו אפשרות לראות את המסלול בהליכה ברגל ברגל זה ייקח 181 שעות 885 קילומטר ברכב הפרטי הסיכום הוא 11 שעות ודקה אחת 901 קילומטר כאן יש לנו את האפשרויות להימנע מכבישים, לסמן, להימנע מכבישים מהירים, כבישי אגרה, אם בא לנו, וסוגרים, ואז אנחנו נראה שהכבישים גם קצת זזו, ויש לנו כבר אה, טיול שיקח 12 שעות במקום 11 שעות. יש עוד אפשרות מאוד נחמדה כי יעדים אפשר לכתוב רק שבעה או שמונה יעדים אבל אנחנו בכל אופן רוצים לעבור דרך משהו אחר נניח אז יש אפשרות למתוח את הקו נניח מאזור באר שבע אני רוצה לניצנה נראה איך זה יעבוד לא, כאן, כאן כרגע זה לא הולך אבל נניח שמאיזשהו מקום במרכז רק שנייה, נרצה לירושלים, נראה. הנה אני מתחתי את הקו וכל המסלול שלנו השתנה ועכשיו זה 14 שעות. ובכן אנחנו רוצים לשמור את המסלול הזה כדי שנוכל אחר כך לשנות כל מיני יעדים בדרך ולהוסיף יעדים אחרים לבטל חלקים ביעדים אפשר על ידי ה-X הזה אז בואו נשמור את הפרויקט כאן שלושת הקווים הללו מסמנים את התפריט אנחנו לוחצים על התפריט ומגיעים לשיתוף או הטמעה של מפה לוחצים ואנחנו מקבלים כתובת שאם נעמוד עליה ונלחץ קליק ימני העתק, אנחנו יכולים להעתיק אותה לאיזשהו מקום שתמיד נוכל להקיש על הקישור, כמו למשל אני אקח את הפייסבוק שלי, אני אעשה קליק ימני הדבק, הדבקתי את כל המסלול ואשמור את זה רק לעצמי הפעם ואפרסם. תכף נראה כיצד אני יכולה לחזור על כל המסלול באיזשהו שלב באמצע הטיול. ולשנות אותו. חזרתי, זה כתוב כך, אני לוחצת על הקישור, וקיבלתי במקום אחר לגמרי את כל המפה עם כל היעדים שבניתי לעצמי. זה מאוד נוח גם בחו"ל כשרוצים לשנות או לקצר, או פשוט למתוח את הקווים לכל מיני ערים שפתאום שמענו בדרך, ואנחנו יכולים לדעת כמה זמן עוד יתווסף לנו. זה כלי מאוד טוב לשימוש ושיהיה בהצלחה